39. יוח. 40. 40 חליפות. צ'ק. רק אל תשכח לכתוב על הקופסה שזה מידה לארג'. אני לא מאמינה שעשינו את זה, באמת. אני לא יודעת מה הייתי עושה בלעדיך. דורי עוזר לך. ממש. שבי, אני האחרון שהסנגר על חבר שלך, כן? ואני בטוח שאם הוא יודע שאת במשבר או משהו, אז הוא היה שם בשבילך. זה בדיוק העניין. אני בכלל לא במצב של לראות או להבין אף אחד. טוב, זה רגע משמח, אני לא רוצה לבזבז אותו על דורי. כל עד שעשינו את זה? אני לא יודע מה אני יותר אהב או עייף. אני הבטחתי לך המבורגר, נכון? שבע בבוקר. בסדר, אני מזמינה עכשיו, אין שעה להמבורגר. תכלס. תגידי, מתי ההורים שלך מגיעים? לא, הם לא מגיעים, בסיבוב לקוחות בדרום. תוספת צ'יפס או טבעות בצל? גם וגם. מה אתה אומר? כדאי לי לסמס לבני הזה עכשיו, שמוקדם מדי? מי זה בני? בני, הקניין. זה ממוד ומודה שהזמין 40 חליפות, אני אסמס לו שהכל כאן, ומחכה לו מוכן. מה יש לך? את גברת מעצבת, שמרי על פסונות, לא מסמסת ללקוחות שלך. צודק. הוא ככה אמור להגיע עוד חצי שעה. תגידי, מה אתה עושה עם כל הכסף הזה? בוא. רק הבדים עלו לי 20,000 שקל, זה לא שכל כך הרווחתי פה. בואו, מאיפה לך 20,000 שקל? לא היה לי. רשמתי את זה על ההורים שלי, אצל הספק של הבדים. היום אני אחזה את החוב וההורים שלי בכלל לא ידעו. פעם הבאה שיזמינו ממני חליפות, אני כבר אבקש יותר כסף, ואז אני גם יכול קצת להרוויח. אמרו לך שאת אלופה? אתה חבר אמיתי. נכון. סליחה, לא התכוונתי להעיר אותך. מה השעה? 13:30. הוא לא... מסנן אותי, אתה קולט? מה אני אמורה לעשות? ואת, התקשר למשרד שלו, בדקת אולי עם ההנהלה? אני אחפש את המספר שלהם. אני גם אחפש. היי, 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 כאן תום פרצי, הסטורי של הבידור. חשיפה בלעדית שלנו, וגם הפעם, זיגי. אז לא, אנחנו לא יודעים עדיין את הזהות של הזמר, אבל הוא לא כותב את השירים שלו לבד. סיוון פניני, הנער החטוף, הוא זה שכותב ביחד עם זיגי לא מעט מהלעיתים הגדולים שלו. וזה תחקיר שלנו. אבל מה זאת אומרת שהוא לא עובד יותר במוד ומודה? זה אומר שהוא פוטר, ואני המחליף שלו. אבל תקשיבו, הוא הזמין ממני... תראה, קוראים לי נטע, והוא הזמין ממני 40 חליפות. אוי, נו, גם את? מה זה גם אני? זאת הסיבה שהוא לא עובד בו יותר. הוא הזמין מכל מיני ספקים בלי אישור, ואני מצטער. מה זה אני מצטער? מה אתה אומר לי פה בעצם? יש לך הזמנת עבודה חתומה? מה זה הזמנת עבודה חתומה? יש לך נייר רשמי של מוד ומודה עם התחייבות של הרשת לקנות ממך את הבגדים שלך? לא. אז אני מצטער, אבל לא נוכל לקנות ממך את הבגדים. אבל שנייה, רגע, הוא... אם אין לך התחייבות כתובה וחתומה, אז אני מצטער. אני חייב לסיים, ביי ביי. לא, שנייה, אני... מה אני עושה עכשיו?